אז מה קורה שגונים כאן רפאל ואנחנו משחקים בסקייקלש בשרתי פיקסל. אז כן, אינטרו ומתחילים. אוקיי, אז חזרנו אחרי אינטרו ואני יודע, 2 ימים ברצף סקייקלש. אני לא יודע, אולי אתם נהנים מזה, אבל אני רואה שאתם ממש נהנים מזה, אז כאילו אמרתי, אוקיי, למה שלא נצלם עוד פרק? אז כן, 2 ימים ברצף סקייקלש, רק בשבילכם. ראיתי שאתם אהבתם את זה, אז אמרתי, אוקיי, חייבים לצלם עוד פרק של זה. אז כן, אוקיי, יש פה את הבחור הזה, אני רוצה להרוג אותו. אומייגאד, כמה מובים. אוקיי, אני אברח ממנו, אני ללא ספק אברח מהמקום הזה. יש לי טיפה לאגים, אז זה נראה לי בגלל כל המובים פה. בואו נערוק פה את הבחור הזה. גם אותו. אוקיי, נראה לי שהרגתי רק אחד, נכון? הרגתי את שניהם! הולי שיט! אוקיי, מוזר. לא ידעתי שהרגתי את שניהם. בואו ניקח את האיירון סורד, נשים את כל הארמור שלנו. אבסוריישן, ונשים פה את הבלוקים. ונלך לפה. נחמד מאוד. עכשיו, איפה יש אנשים? יש עוד 7 אנשים. וראיתי שכתבתם גם של לצלם ראונד אחד, אז זה מה שאני אעשה, בגלל שאמרתם שזה ארוך מדי, אז אי אפשר 2 או 3 ראונדים. אז כן. אני לא יודע אם שאלתי, אבל השאלה של היום היא מה אתם מעדיפים, ים או בריכה? בעצם, אם אתם שואלים אותי, זה בריכה, כי בריכה כאילו הייתי בה לאחרונה, וים כבר לא הייתי מלא זמן. אז אני לא יודע להגיד לכם על ים, אבל כרגע בריכה זה נראה לי אהוב עליי, אבל נראה לי שים זה יותר אטרקטיבי. אז כן. בכל מקרה, בואו נחפש אנשים, נעשה להם, נשתגר אליהם, ואולי נהרוג אותם. הנה, יש שם את הבחור הזה. מה זה? אוקיי. אוקיי, בואו נהרוג פה את הבחור הזה. היה לי איזשהו לנג מוזר. זה לא קרה לי בחיים. בואו נהרוג פה אותו. אוקיי. סבבה. עכשיו יש פה את האנדר סלש, האנדר פרל, יש לנו את הפושן אוף סטרנגט, ויש עוד 2 אנשים. מעניין איפה הם מתחבאים, באמת מעניין אותי. הנה הוא, הנה אחד. אוקיי. נראה שאפשר להרוג אותו. אוקיי, אז הרגנו אותו. אוקיי, ונשאר רק הבן אדם האחרון, שאני לא יודע איפה הוא מסתתר. מעניין איפה. אוקיי. איפה הבחור האחרון? אני רציני, לא רואה אותו. וואו. אני לא סובל שאנשים מתחבאים, זה כזה מעצבן. הנה הוא, סבבה. בוא לפה. אוקיי, אתה לא חמוד. נראה לי שאני אצליח להרוג אותו. כן, נייס, הרגנו אותו. אז כן, זה אנחנו משחק, ואנחנו נתראה באוטרו. אוקיי, אז תודה רבה שצפיתם, כאן רפאל, ואם אתם תסמנו בלייק וידאו חדשים לערוץ, תחצו כפתור הסאב, וכמובן תזמינו עוד אנשים לערוץ כדי שנשלים את המטרה שלנו ונגיע ל5,000 סאבים עד סוף החופש. אז כן חבר'ה, אני מקווה שנהנתם, ויאללה ביי.